איי איי איי, רבי יוסף חיים בעל בן איש חי, זכותו תגן עלינו. בספרו ברכת חיים, ברכת חיים על ההפטרות, כותב ככה. אומר רבי יוסף חיים, הנה ידוע שכל אדם שמאמין בהשגחתו יתברך העליונה, יש לו שכר גדול ויזכי על ידי זה לניסים. אומר רבי איש חי, אפילו אדם עבירות, אדם פשעים, מרידות בשם, הוא מאמין בהשגחה פרטית של השם. מאמין שכל מה שקורה איתו בעולם זה תכנון של השם. הבטיח לבעל ההלוואה שלו להחזיר לו את ההלוואה אחרי פורים, לא מצליח להחזיר לו. אין לו פנים לראות אותו, אומר, מה יגיד לי? אין לי מילה אני, מה יגיד לי? בוא נראה שעולם צער הזה הבאת עליי, מגיע לי השם, מגיע לי. מאמין, הכל השגחה פרטית של השם לטובתי. כל זה השם יתברך. השם יתברך לא יעשה לי משהו. השם, אני מאמין בך, זה טובתי, שאני צריך לראות אותו, להתבייש. הוא יקרא לי רמה, יקרא לי גנב, ואין לך מילה, אתה עבוד קבל לי יותר שקל. מגיע לי השם. לא מעליו, תראה איזה בן אדם, איזה לוחץ הוא, איזה קפדן. השם, זה הכל אתה, אתה צודק. שפטי השם אמת. צדקו יחדיו. הכל צודק, צודק, צודק השם. אומר רבי יוסף חיים, הנה ידוע, כל אדם שמודה בהשגחתו יתברך. יש לו שכר גדול ויזכה על ידי זה לניסים, אף על פי שאינו ראוי. יהיה לך ניסים אתה, למה אתה מאמין בהשגחה פרטית. אפילו שאתה לא ראוי לנסים. ניסים עשה לי בזכות ההוא. ניסים לי בזכות ההוא. אשר איך ארץ הגליל, אל גליל, אל גליל, אל גליל, אשר איך ארץ הגליל, כמה נפשי לך הגליל, אין נגד אולי, אין נגד אולי, אתם מימים. עיניים עלמים חיים בתוכנו מרבים צמאותינו חיים בתוכנו מרבים צמאותינו נזכה לניסים אף על פי שאינו ראוי. לא מגיע לך ניס, אומר השם, אתה מאמין בהשגחה הפרטית שלי? אתה מאמין שאני הכל מוציא, אני הכל מביא, זה הכל אני, אתה מאמין בזה? תראה איזה נס אני אעשה לך, אומר השם. ואומר רבי יוסף חיים, ואמונת האדם בהשגחתו יתברך שקולה כנגד כל המצוות כולם. כל המצוות עומדות בצד אחד והשגחה פרטית בצד אחד. אתה מאמין בהשגחה פרטית, כל המצוות קיימת. השכר של שהשם נותן על השגחה פרטית לאין ערוך. כשנגיע לעולם הבא, אומר השומר אמונים, נראה את השכר שהשם נותן על האמונה, שכל שכר המצוות יהיה זניח, לא נתעסק איתו בכלל. אז שכר על המצוות, מה שנקבל, לא נסתכל על זה בכלל. זה כסף, איך אומרים, זה יהיה 10 אגורות. 10 אגורות, אומר השם ברומין עם זה. מה שהשם ייתן לאדם שהאמין בקדוש ברוך הוא. הוא האמין בשם שיש לו לחץ בעבודה, ואשתו לא מבינה אותו, ומה אתה בא מאוחר מעבודה? ואיזה בעל התחתנתי, ולמה התחתנתי? הכל זה השם, הוא לא אומר איזה רעה, תראה איזה לב רע, תראה איזה אישה. זה אני יכול לזרוק אותי בית אבות זאת, זה כמה היא רעה, אף פעם לא מבינה אותי. לא. השם יתברך, זה הכל אתה, זה הכל אתה, מגיע לי שיצעקו עליי. מגיע לי שיצעק עליי, מגיע לי שיתירד עליי. מגיע לי שתגיד לי ככה השם. הכל אתה ריבונו של עולם. אז אומר רבי יוסף חיים, ואמונת האדם בהשגחתו יתברך שקולה כנגד כל המצוות. כל המצוות, כולם תיקח אותם, שים אותם בפינה אחת, תיקח את האמונה שהכל זה השם יתברך. ולכן בא חבקוק בעמידה מלאכת, וצדיק באמונתו יחיה. ולכן אומר הכתוב, והרסתיך לי באמונה. איך אתה מתחתן עם השם? רק באמונה. מה באמונה?
משך לקח את האוטו, כיסח אותו. חזר בלילה, כל האוטו מלא ערק, מלא קוניאק, מלא. אתה לא אומר, אתה בחיים לא תקבל את האוטו. לא. ריבונו של עולם, הצלת אותי, הצלת אותי, במקום שאני אהיה באוטו, שברו לי הרגליים, נשבר הפח של האוטו. איך אתה טוב השני? איך אתה, אתה יודע, שיהיה מקום, זה לא אולם, זה הבן שלי. היה אוטו עומד בחניה, נכנס באוטו גם כן. היה מסעי זה זכור, נכנסת בו. זה הכל אתה השם. אמונה השם בשגחה פרטית, הכל זה אתה הקדוש ברוך הוא. זה כנגד כל המצוות. זה שווה את כל המצוות, אומר. ככה אתה מתחתן עם השם. והרסתיך לי באמונה, והרסתיך לי בצדק ומשפט. אני רס, אתה נרס, מתרס אליי באמונה. מה זה אמונה? השם זה הכל אתה. זה לא היא, זה לא הילד, זה לא האישה, זה לא השחד. עשית לבן אדם עבודה, מה זה התאמצת? אחרי יומה מתקשר לך, תדע לך, אני מאוד לא מרוצה מהעבודה שלך, הכזבת אותי מאוד, תדע לך שאני מקפיד עליך ושהשם חל לך. נלך רע בלב, עשיתי לו את כל מה שצריך לעשות. השם מגיע לי צער, מגיע לי צער, השם. לא נופל לעצבות. לא אומר שלא יהיה לי קליינטים, השם מגיע לי צער. הכנסת לו בלב לא לאהוב אותי, השם. הפך ליבה, לסנוע עמו, להתנקל בעבדיו. הכל אתה השם עושה, אתה הופך את הכל בעולם. אתה מהפך את העולמות השם, מה שאתה רוצה אתה עושה, אתה הכנסת לו בלב למה לטובתי. כמו שאני אבוא לבית, אשתי תגיד לי אני שורד אותך, הבאת לי איזה אחת עשינו עבודה צבע. משהו שאני יכול לחיות איתו. הכל עשתה לטובתי השם, הכל טוב, לא נופל לעצבות. מופל למשבר, תראה מה זה התאמצתי בשבילו, תראה מה זה את הנשמה נתתי בעבודה הזאת. ככה הוא מדבר אליי, ככה הוא אומר לי. בוא נעש עולם זה הכל אתה. אז אומר רבי נשחי הקדוש, וזה התרופה עשה השם התברך לקאי להצילו מן הכתרוג הגדול על גודל עוונו. השם התברך בא לקאי, רצח, רוצח היה, רוצח בדם קר. חזל אומרים, כל כך הרבה פצעים הרבה בו שולה, לא ידע מאיפה הנשמה יוצאת. מיליון דקירות סכין שם בו, מיליון דקירות. רחזריות הרג אותו. ובא הקדוש ברוך הוא אמר לו, יאללה בוא נרפא אותו. בוא נתקן אותו מהכתרוג שיש עליו. וזה התרופה, השתבע שמו השם. זה התרופה. שן בורא תרופות, כרופא לישראל ונגלה עוון אפרים. הקדוש ברוך הוא מגיעים תרופה מקדים, יש תרופה לכל דבר. מה התרופה? תאמין בי שזה אני. זה התרופה, זה התרופה, זה לא לכם. רפאה צירי אליהם, כי את הרוב ואומן. רפאה צירי, כי את הרוב ואומן. את ראשי שור חשיב, ותן כוח לנפשים. למה אתם לא שרים היום? מה? עצובים? ותן כוח לנפשים, פתח שם הרחמים, ירם שורן במרומים, פתח שם מרומים על עבדך, שימח עזדך, הנה מרחם. על עבדך, שימח עזדך, הנה מרחם. בלעדך ירץ לתפילתי וחושנים. יאללה, איתו, ירץ לתפילתי וחוש עליה עזרתי, במרב ריק רב לעם בן הגבירה, במרב דרוריק רב לעם בן הגבירה. אמר לי יהודי אחד, קיבל את הקורונה, אמר לי הרב בחיים לקחתי אקמול, אני אוטובוס מסוגל לסחוב, הוא אמר לי. קיבל את הקורונה, לא היה פה מקום בתי חולים, לקחו אותו לברזיליים, באשקלון. הוא אומר לי, הרב, הגעתי בלי נשימה, שברו לי ארבע שיניים להכניס לי מכשיר הנשמה לפה. ארבע שיניים שברו לי עם פטיש,
לא נכנס המכשיר, שברו לימפתי שער בשיניים. הוא אומר, הרב, אחרי שהקימו אותי, תעוררתי, אני רואה אנשים מדברים איתי אחרי 5 דקות, עטפים אותם בניילון. בניילון! ואני כאן אומר, השם, זה רק אתה עשת לי את הקורונה, זה רק אתה השם. השם, הכל ממך לטובתי, הכל אחד לטובתי. היום מתהלך, אם יקום, מתהלך בחוץ על משענתו, קם, הולך, אוכל, הכל בסדר, בריא. אחרי 4 ימים יצא בית חולים. 4 ימים. כל מיני הייתי אומר לעצמי, השם, זה רק אתה, זה רק אתה. זה רק אתה, מגיע על ישם, כמה אתה צדיק השם. איך אתה צודק, איך אתה צודק השם. איך... אומר רבי יוסף חיים, וזה התרופה עושה השם יתברך. השם יתברך נתן תרופה בעולם. להצילו מן הקטרוג, את קין, להצילו מן הקטרוג על גודל עוונו. ולא היה לו את המזל לקבלה, אלא הקיא את התרופה. מה התרופה שאומר לו? אבל אחיך. מה קרה עם אבל? אם היית אומר לי השם, עזבתי אותך, לא האמנתי בך. עזבתי אותך יום, עזבת אותי יומיים, נהייתי רוצח השם. כל זה אתה השם, אני עזבתי אותך, אתה עזבת אותי, נהייתי רוצח. אומר רבי יוסף חיים, והיה לו ראוי להשיב, השם אלוקים אתה ידעת. והיה בזה מגלה את אמנותו בשם, שמאמין בקדוש ברוך הוא. והיה בזה מראה אמונתו בהשגחה פרטית. והיה בזה מרפא לעיניו להצילו מן הקטרוג. הייתי מציל אותך. מעוון רצח הייתי מציל אותך. אם רק היית כאן אומר השם, זה הכל אתה. הכל אתה. אני עזבתי אותך, אתה עזבת אותי השם. מה אחי, מה אתה רוצה ממני? מה אני השם? אני לא השם בכלל. מה אתה רוצה? אני השם, הוא השם, הוא זה. מה זה הרפואה הזאת? היא השגחה פרטית. שהכל כנגד כל המצוות כולם, אומר רבי יוסף חיים. כל המצוות כולם. מזכיר של הדיר לא משלם לך כסף, אתה אומר זה השם, זה השם, הכל השם. לא צווים, לא הוצאה לפועל, לא יסמניקים, לא משטרון. השם, אתבח, לא מגיע לי כסף. כל המצוות קיימת לי, אומר השם. כל התורה קיימת לי. כל התורה בצד אחד, השגחה פרטית בצד שני. כל התורה קיימת לי, אומר השם. האמנת בי. היה פה יהודי אחד, היה שותף בחנות פלאפל, פה בבוכרים. הוא אומר לי, הרב, גנבו אותי השותפים, 110,000 שקל הפסדתי. אמר, רציתי לשבור להם את הרגליים. יש לו אגרוף תאילנדי, הוא אומר, אני יודע אגרוף תאילנדי. רציתי איך לשבור להם את הרגליים. גנבו אותי, רימו אותי. 110,000 שקל הפסדתי. הלכתי עם האמונה, אמרתי, השם יתברך, מגיע לי 110,000 שקל להפסיד. כל זה אתה השם יתברך. לא עבר 3 חודשים, אף אחד לא ידע מזה. באבא שלו עם צ'ק 120,000 שקל, אמר לו, קח תקנה דירה, אין לך דירה, קח 120,000 שקל, רק תחזיר לי 10,000 שקל, אני צריך אותם עוד חודש לקנות אותו. בדיוק, הוא אומר לי, הרב, על הלירה, על הלירה, הוא אומר לי. אף אחד לא ידע שהוא הפסיד, אפילו אשתו לא ידע. 110,000 שקל. אומר, על הלירה, הלכת עם האמונה, אומר השם. התארסת איתי, התארסת איתי, אני ואתה שותף בהפסדים. השתבע השם, הוא השם, הוא נהיה שותף שלך, התארסת איתי. והרסתיך לי באמונה, התחתנת עם השם. התחתנת עם הקדוש ברוך הוא. הזמחת אני בקל, הישא ברחמת אדוני, הזמחת אני. בקל אמונה, יישא ברכה את אדוני. לי, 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 לי. לכן אומר מצ'ור נוביל, תמיד רבי אלימלך, זכותו תגן עלינו. רבי אלימלך, חבלה של השבוע. אדוננו רבי אלימלך, קדוש. אז אומר מאיר צ'רנוביל, שאם האדם שהוא חלקו יתברך ממש, אתה חתיכה מהשם, כי חלק אדוני עמו. אתה חתיכה חלק מהשם. אם האדם שהוא חלקו יתברך ממש, אינו נפסק משורשו ברוך הוא שורש כל השורשים. תמיד אתה מחבר את כל השורש לקדוש ברוך הוא. שורש כל השורשים. אין דינים עליו. רק רחמנות גמורה.
בחיים לא יעלה לך דינים אתה. אם אתה מחבר את הכל לקדוש ברוך הוא, שום דין לא יעלך. הכל מחבר לשם יתברך. כל זה הקדוש ברוך הוא יתברך שם. אומר הרב, רק החנות גמורה, ועל ידי זה שהוא נפסק משורשו, בין דבקות בו יתברך, אדם שלא מאמין זה השם, לא, מה זה השם, זה הוא גנב, זה הוא רמאי, זה הוא נוכל, מה זה? מה הפירוש השם, מה זה? מה הקשר להשם פה? אבל אם הוא לא מחובר להשם, אומר המאיר מצ'רנוביל, נופל למטה בעולמות שיש שם דינים. אתה נופל מהמקום של השם למקומות שיש שם בתי דין. יש שם דיינים, יש שם שוטרים, יש שם שופטים. שעובי דין שלמעלה שמדקדקים מאוד על כבודו, התברך לדונו לפי מעשה. אתה לא מחבר את הכל לשם, אז אתה לא נמצא אצל השם. מורידים אותך לבתי דין. והם תובעים אותך על עבירות, על טעויות, על כישלונות. ועל זה אמר דוד המלך, מלפניך משפטי יצר, בראש עולם אני מחבר הכל אליך. אז רק אתה מלפניך משפטי יצר, שעיניך תחזן המשרים, שאתה מתנהג עם כולם רק ברחמים גמורים. מי שמחבר את הכל לשם, שאומר גם אני ניתן אותך, רק אני מטפל בך. ניפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמם. ניפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמם, בעוד לילה לחכם, עבדך במעללם, זכות אבות. תזכור ועל תפן למעלה לב כנעדתך כי מקדם דוד יעקב ודועל והנסה אל עושה השלום במרו ניפלנה ביד אדוני הכיר. איך אדם נופל בידיים של השם? איך אדם ניצל ממדת הדין האכזרית? איך אדם ניצל מכל המלאכים? רבי נחמן מברסלב ואומר, כל מה שאנחנו סובלים בעולם זה מקינת המלאכים. הכל זה קינת המלאכים. כל מלאכי מרום נלחמים בנו, מיליארדים של מלאכים נלחמים בנו. למה הם יודעים? אם אתה תהיה מחובר לשם, אתה שולט עליהם. איש הישראלי נברא שלא ממשלה למלאכים. הם לא רוצים שתתחבר לשם. הם עושים הכל שלא להתחבר לשם. כל הקינת המלאכים, כל הנפילה של היהודי זה רק קינת המלאכים, אומר רבנו הקדוש. ככה כותב רבי נחמן מברסלב, לקוטי מרן תנינא, תורה א'. ואיך ינצלים מקינת המלאכים, אומר הרב? איך משה רבנו ניצל מהקינה של המלאכים? אחוז בכיסא כבודי. אומר רבנו הקדוש, מה זה לאחוז בכיסא כבודו של השם? זכות הוא משור לפני חיסור, ללמד זכות על הכל. ללמד זכות. זכות הוא משור לפני חיסור, חסד ורחמים על כבודו, טובים מאורות שברם אלוהינו, יצרם בדעת בבינה רובס אל כוחו נתן באים בקרב תבל בלעים זיבו נוגענה זיבה בכל זכות ומישור לפני חיסו. מי שרוצה להחזיק את כיסא הכבוד של השם, מה המעקה של כיסא הכבוד? דבר זכות, דבר זכות. על מי דבר זכות? דבר זכות על הגבאי שנתן לך עוד מפתיר, מסכן, הוא רצה, הוא לא יכל לחזור עליו. דבר זכות על הגבאי להוציא לך את הספר תורה, אמרת לו, תוציא, יש לי השכרה, יורצה, לא הוציא לך. אין לה זכות, מסכן, הוא רצה, הוא לא יכל. אומר לה, זכות, זכות.
דבר זכות על הרב שלך, לא בא לבר מצווה של הבן שלך. אז לא, מסכן הרב הזה, מיליון איש על הראש שלו, מה הוא? מסכן, אכלו לו את הלב, מה נשאר לו מהלב? כל יום רק שומע הצהרות, שומע הצהרות. זכות, זכות, זה לא בא לבר מצווה שלי, אני מחקתי אותו. זהו, מחוק. לא, זכות. תנצא מכתרו גם מלאכים, אומר רבנו הקדוש. אומר אדם שמלא זכות, אף מלאך לא יכול לדבר עליו. ניצל מכתרו גם מלאכים, מחוז בכיסא כבודי, מאחז פני כיסא. כך אומר רבנו הקדוש. רבנו נגילה בך, נשמחה בך, רבנו נגילה ונשמחה בך. בך רבנו נגילה בך, רבנו נשמחה, רבנו נגילה ונשמחה בך. בך רבנו נגילה ונשמחה בך. בך רבנו נגילה ונשמחה בך. עוד ועתר ותשחק ליום אחרון, עוד ועתר לבושה ותשחק ליום אחרון. La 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 la. אתה רוצה אמונה? אתה חייב לשיר לשם. לא, תשיר לשם, לא אין לך אמונה. אתה תצא מפה, מישהו ירגיז אותך, תקלל אותו. למה אין לך אמונה? אתה תבוא לבית, אשתך תגיד לך מילה שאתה לא אוהב לשמוע, תראה איזה רעה היא, תראה איזה לב רעה יש לה, תראה איך היא עוקצת אותי. למה לא תאמין בשם? פה אם אתה יפול באמונה. אתה רוצה לקנות אמונה? מה המטבע שקונה אמונה? שירים. שירים, רק שירים לשם. תשורי, תשיר לי ראש האמנה, תראה איזה אמונה אין לך, איזה אמונה אין לך. עכשיו כולם תשירו. הבאת אותנו כאן רק שירים מניעים. הבאת אותנו בלינטרנט וסרטים, רק שירים וניגונים, בלי כסף בכיסים, רק שירים וניגונים. הבאת אותנו עד לכאן, רק שירים וניגונים. הבאת אותנו עד לכאן, רק שירים וניגונים. David Melech Israel, Ame David Melech, Ay Chay Vekayam, David Melech Israel, Chay Vekayam, David Melech. נכון, יש לכם יותר אמונה עכשיו? עכשיו אתם יכולים לשמוע את השיעור. עכשיו ייכנס לכם הדברים ללב. למה? כי עכשיו נפתח הפתח של האמונה. שרים לשם, נפתח הפתח לאמונה. ככה זה אצל הקדוש ברוך הוא. מעולה לקרא אדוני ומין אויביי ובשיע. כמו חלב הדשן תשבע נפשי, בונו שלה כמו סטייקים לאכול, כמו לאכול שוארמות, לאכול ברגיות. אכלתם צלעות אתמול? ככה זה לשיר לשם. כמו חלב הדשן תשבע נפשי ושפתי רננות. טוב חסדך מחיים, שפתי שבחוך. יותר טוב מלחיות זה לשיר לך השם. אל תן לי לחיות, תן לי לשיר לך כל היום השם. בעל שמו השם. מה שירים לשם יתברך? כל מה שקורה שיר, קודם כל שיר לקדוש ברוך הוא. אז אומר מרי מצ'רנוביל, ואם האדם מנתק את עצמו מהקדוש ברוך הוא, לא, זה לא השם, זה לא השם.
אז אומר הרב נופל למטה בעולמות שיש שם דינים שמדקדקים על כבודו התברך לדונו לפי מעשיו. אתה נופל לבתי דין, שופטים, בני אדם אכזרים. השם יתברך כולו רחמים, כולו רחמים. אתה רוצה להיות אצלי במשפט? תגיד הכל זה השם, הכל זה הכל, מלפניך משפרתי יצא. ולכן דוד המלך אמר מלפניך משפרתי יצא, לפי שעיניך תחזן המשרים, שאין אתה מתנהג עם בני אדם רק ברחמים רבים. לכן בקשתי שלפניך משפטי יצא, שלא אפסוק את עצמי מדבקותך, שיהיה פה למקום הדינים לדון אותי בבית דין של מעלה, רק שיהיה דבוק תמיד בשורש הכל מקום שאין דינים. מדבק ישר לך, בן שלו לא קם בתפילה, לא קל לקרוא מגילה, העיר אותו 100 פעמים, לא אוכל את הלב בפורי, באיזה ילד. שם יתברך, מגיע לי צער בעולם, קבל את זה באהבה, שם, אתה הכל לטובתי עוזר. לא מתחיל לריב איתו בפורים, שם יתברך, אתה החלט, אני הערתי אותו 100 פעמים, הזזתי אותו, שפכתי עליו מים, שאתה כל הלילה לא רצה, ריבונו של עולם זה הכל אתה, ריבונו של עולם, לא מגיע לי הזכות שיהיה ילד שיקרה מגילה. אתה מבין הכל השם, אתה עושה את כל התיקונים, את כל השדרוגים, הכל זה אתה. אתה ידעת את נפש בני אדם. לכו חזו מפעלות אלוהים, נורא עלילה על בני אדם, תראו את המפעלים של הקדוש ברוך הוא, מה המפעלים? עלילות, עלילות, כי אל דעות אדוני לא נתקנו עלילות, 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 כאילו זה הבן שלך, כאילו הוא לא רוצה לקום, זה אני לא נותן לו לקום, אומר השם, כאילו עלילות, מה זה עלילות? עלילות דם, מה זה עלילות דם? כאילו הרצו, רצחו ילד, שמו אותו במצות הדם שלו, עלילות, הכל עלילות, כאילו הילד שלך לא קם לתפילה, זה אני לא נותן לו לקום לצער אותך, אומר השם. זה לא, זה עלילות, עלילות, עלילות. עלילות הכל, השתבח שם השם. אז אומר מאיר צ'רנוביל, מי שמדבק את הכל השם, אף אחד בעולם לא יכול לדון אותו. אין בית דין בשמיים יכול, רק השם מדפל בו. והשם, את כולם לזכות השם, כולם זכות ומישור לפני חיסור. השם, אין, כולם זכויות, כולם צדיקים, כולם צדיקים. מי שנכנס אצל השם, יוצא עם מתנות, רק עם מתנות יוצא. השם יתברך אף פעם לא חייב בריאה, אין רצוני לחייב אף בריאה. אין, לא חייב אף אחד השם. אז מה צריך לעשות? תחתן עם השם. תחתן עם השם. וכן אומר השומר אמונים, ברון רטה זכר צדיק וקדוש לברכה, וכן צדיק כמו וכן כמי רובה שמחו, וכן כמו וכן צדיק כמי רובה שמחו, וישרים יעלוזו וחסידים ברינה יגילו, וישרים. אומר הבא הוראתה, אמר להם משה לישראל, אם איבדתם את הנעשה, שימרו את הנשמע. אם אדם מצליח פה, לא מצליח פה, נופל מרות אסורו, נופל בלשון הרע, נופל בכעס, נופל בגאווה, נופל בקינה, מחלוקת נופל. לפחות תשמור את הנשמע. מה זה הנשמע? שמע ישראל! השם אחד, אין פה אף אחד בעולם, יש רק אותך השם. אין מישהו שיעשה לי רע, אין מישהו שיעשה לי טוב, הכל אתה השם יברכן. אין פה כלום, אין פה חיידקים, אין קורונה, אין כלום, יש רק אתה השם בעולם, אין פה כלום. תשמעו רק את הנשמע, אומר הקדוש ברוך הוא. איבדתם את הנעשה? אתה נפלת פה, נפלת פה, נפלת פה. לפחות תשמור את הנשמע, כל זה השם. אומר הברון ראטה, שנשאר לנו תמיד לקיום מצווה הזו בדרך רוחני, שהיא אמונה בדעת ובמוח, שהיא האיבר המובחר, משכן הנשמה, ולעתיד נתעלה בזכות מצוות האמונה בעליות רבות, בלי שיעור וחקר. אומר הברון ראטה, שיבוא משיח צדקנו ויחלק את המתנות שלו, אלה שהאמינו בשם, איזה מתנות הם יקבלו. אלה שלא יפלו בשם, שמרו מצוות, לא יפלו שזה הכל השם, לא, זה השכן, לא, זה בעל הבית שלי, לא, זה המזכיר של הדירה, לא, זה בעל האולם, זה, זה אשתי, לא, זה האחות של אשתי, זה. הוא יקבל מתנות ככה, צעצועים קטנים. חנות צעצועים. מעיין 2000, ככה.
אדם שהלך עם האמונה בשם, על השם יתברך ייקח אותו, ייתן לו איזה מתנות, ייתן לו. אומר רב אהרון ראתה, ונעלה כן ולעתיד יתעלו בזכות מצוות האמונה בעליות רבות בלי שיעור וחקר, עד ששכר כל המצוות לא ייזכר לגבי מצוות האמונה. איזה כוח צריך להגיד משפט כזה, רב אהרון ראתה. המצווה שנקבל על ציצית ועל תפילין ועל שבס ועל פסח ועל סוכות, זה יהיה כסף קטן לעומת המצווה, השכר שנקבל על האמונה. זה יהיה פרטה. יש שכר, יש שכר על המצוות. יש עונשים על עבירות. אבל זה כלום, זה מינורי. זה מינורי. זה כמו שאדם יש לו שטר של 200 שקל ו-10 אגורות ליד. מה הוא ייקח? לא, הסתכל על ה-10 אגורות. זה לא 10 אגורות, זה חבל, יחביל לי על הכיס, אז זהו אותו. השכר שנקבל על האמונה, אומר רב אהרון ראתה, לא נזכיר את שאר המצוות בכלל. אז שכר שאר המצוות. רק על האמונה שהכל זה השם יתברך. שהקדוש ברוך הוא סובב כל העלמין ומלא כל העלמין, ולית אתר פנוי מיני. אין מקום שהוא לא עושה, אין מקום שהוא לא מנהל, אין מקום שהוא לא מתפעל אותו. אין, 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 אין. כמה נקבל על זה מהשם? אשתו ברוגז איתו 3 שבועות, פורים הייתה איתו ברוגז, זה כולם מגישה אוכל, לא, כל השם אתה מגיע לי, כל השם, יאללה אני גומר, תעזוב אותי מנה, זאתי רעה, איזה רעה זאתי, שם יתברך הכל זה אתה, מה זה מגיע לי סבל, כל שקליות שלי הביאו לי סבל, אשתי מביאה לי סבל, אף לילות יסירו ניקל אותי, הודה את השם אשר יעצני, איזה טוב אתה השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב. איי, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב. כמה טוב השם, תודה רבה לך, השם יתברך, שאשתי ברוגז איתי 3 שבועות. בלחם השם יתברך שאשתי ברוגז 3 שבועות. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם, תודה רבה לך השם יתברך, שבא לי ברך לי מהבית, תודה רבה לך השם יתברך, שבא לי ברך לי מהבית. רק השמש בעולם, אין אנשים אף אחד, אין מה להתלונן עליו. אומר רב אהרון ראתה, שכל השכר של כל המצוות לא ייזכר לגבי מצוות האמונה. לא ידע, לא נדבר על ציצית, על תפילין, על... בסדר, זה חשוב, אבל זה יהיה מינורי ליד האמונה. אתה יודע מה, אתה תקבל על האמונה, אתה תקבל על האמונה. זה כמו שאם לך אותו צעצוע של ילדים, ומביא לך איזה ג'יפ ענה ככה. מסתכל על הצעצוע הזה, זה צעצוע הזה. צעצוע לעומת מה שתקבל עליו. אם חז"ל אומרים, על מצווה ציצית 2,800 עבדים, מה תקבל על האמונה? וואי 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 וואי. מה זה? מיליארדים, מיליארדים של עבדים תקבל על האמונה. עין לא ראתה, אי אפשר להבין את זה בכלל. צריך להאמין שהכל זה האמונה, אני חייב להתחזק רק באמונה. כי הוא עמוד כל העולם ועמוד קיום כל התורה ששקול כנגד כל התורה, אומר רב אהרון ראתה. כל התורה שקולה, תעמיד את האמונה שהכל זה השם, תעמיד את כל התורה כולה, זה מכריע את כולם. שהכל כנגד כל התורה כולה, יש את הבא שלו. מה התורה אומרת לנו? ואהבת את השם, כל לבבך, כל נפש, לוקח את נפשך, לוקח לך את הכסף, לא אפילו נוטל את נפשך, אפילו נוטל ממונך. תאהב אותי, תאמין בי שאני אוהב אותך. אל תתרעם. אל תגיד לו, זה גנב, זה נוחה, זה רמאי, אני אחנך אותו, אני אראה לו, אני אתפוס אותו, אני... השם יתברך, אתה אוהב אותי, אתה עשית לי את זה. אתה אוהב אותי, הכל מהווה. אילו יהודי היה יודע כמה השם אוהב אותו, אילו יהודי היה יודע השם אוהב אותו, אילו יהודי היה יודע כמה השם אוהב אותו, השם אוהב אותו, היה שמח.
שמח ורוקד, שמח ורוקד. איי איי, שמח, שמח ורוקד. בא לי שחר באמצע סעודת פורים, בוכה, בוכה, אומרת אשתי, יש פה מישהי בוכה, מה קרה? אמרתי לבעלי בבוקר, נוצא לכת לקוסמטיקאי, לבני סעודת פורים, יבוא אורחים, אני רוצה... אמר לי בעלי, עזבי בן כל זה לא יעזור לך. אומרת, הרב היה לוקח גרזין, היה מרביץ לי, לא כמו שפגע בי. אני לא רוצה אותו יותר, אני לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. ככה הוא אומר לי, לא יעזור לך. היה לוקח גרזין, מרביץ. אמרתי לה, איך השם אוהב אותך? איך אתה? מה עשית להשם שכך הוא אוהב אותך? והוא אוהב, כצאת השמש, נעלבים, אוהבים, איך השם אוהב אותך? מה עשית? בדרך עשית איזה משלוח מנות יפה לי, איזה עני, משהו. נכון? לא, עוד לא שלחתי מנות, מהבוקר אני בוכה. אלא לא, עשית משהו להשם, אולי בשבת, שבת זכור, עשית משהו להשם, משהו. אין דבר כזה, רק מי שהשם אוהב אותו, אתה לא מתנה כזאת. מי השם אתה לא מתנה כזאת? השם התברך רע שאת צריכה ליפול באיזה אסון, באיזה השם ישמו, באיזה התחיל לתפוס את בעליך באיזה מקום לא טוב, איזה אימורים, איזה זה, מה לעזבי, בוא נגמור את זה בעלבון אחד. ככה הוא היה עצבני, הוא אמר לך את זה, כי את רוצה לעזוב אותו בפורים, לא כי הוא התכוון באמני. אז מה, יעבור בלי עונש? תראה לי, כאילו מתנה, כאילו מתנה, ועלי יקר. שכר האמונה! שכר האמונה, אמונה, כל זה השם, כל טובתי אתה עושה השם, כל בשבילי, אתה אוהב אותי, אתה אוהב אותי, אתה אף פעם תפסיק לאהוב אותי, לעולם אתה לא תפסיק לאהוב אותי, מי יודע מה מחכה לי בעתיד, מי יודע מה מחכה לי במסלול חיים שלי, פדית אותי השם, פדית אותי אדוני אל אמת, בידיך אפקיד הכל, הכל אתה, מה שאתה רוצה תעשה, מפקידך, הכל אתה פודה אותי, מה אני לא? זה אומר עליך השם. ואומר רבי ישראל מקושניץ, והאמין בהשם והחשביה לו צדקה, שאברהם חשב לקדוש ברוך הוא צדקה שנותן לו אמונה. וזה פירוש הפסוק לך, אדוני הממלכה, ולא כתיב המלוכה, הממלכה, שדוד אמר לך, לך השם שהכוח שלך, אפילו מה שאני ממליך אותך הוא מהכוח שלך, כי הוא נותן לך כוח לזה. מי שהשם אוהב אותו נותן לו אמונה. לך, אדוני הממלכה, לא המלוכה. מה זה ממלכה? אתה נותן לי להמליך אותך השם, להגיד שזה הכל אתה, זה מתנה ממך. והאמין בשם, והחשבה לו צדקה, אתה עשיתי צדקה שאתה נותן לי אמונה השם. צדקה. בונו שעולם, אם השם לא נותן אמונה, בבקשו אז מלפניך אמונתך הודעת לו. תבקש, תקבל אמונה. אני נותן אמונה, אומר השם. אני נותן לך אמונה. דוד המלך אומר לך, אדוני הממלכה, מה זה המלכה? לא המלוכה. נתנת לי בלב להמליך אותך השם, נתת לי מתנה להאמין בך. מפיו, מפיו דעת. מה זה דעת? אומר רבנו הקדוש שעיקר הדעת, שיאמין שכל מעורותיו לטובתו. כל מה שקורה לי זה רק לטובתי השם עושה. זה השם נותן מהפה שלו. לועס לך את הלחם ושם לך את זה אחרי שהוא לעס לך את זה בתוך הפה. מפיו דעת ותבונה השתבח שם השם. זה אומר המגיד בקושניץ, בישראל בקושניץ, זה מתנה שהשם נותן לאדם להאמין בקדוש ברוך הוא. לא מכוחך זה, לא בגלל שקראת עליו, שאין בכיכם עליך נתן לך אמונה, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח ועוד ככל בשמיים בשמיים ובארץ כי לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל השם הוא לך אדוני הממלכה אתה מכניס לי בלב אתה מכניס לי בלב אתה תחנן לשם ברחמים רבים כמו שאומר המגיד מקושניץ כן אומר אדם צריך להגיד לשם אם אתה לא נותן לי אמונה השם תהרוג אותי לא רוצה לחיות ורק ככה השם ייתן לו אמונה אם לא שווה לי החיים
אם אני לא מאמין שאשתי ככה מזלזלת בי, זה אתה השם. אם אני לא מאמין שהבן שלי מצער אותי, זה אתה השם. אל תשאיר אותי בחיים השם. בלי אמונה אני לא רוצה לחיות השם. ואם יגיד ככה לקדוש ברוך הוא במסירות נפש, תראה כמה אמונה ייתן לו השם. בלי זה אין לי חיים השם, לא רוצה לחיות. מה אני צריך חיים בלי אמונה? הוא אומר, מה אגיד מקלושת, אני אקרא לכם. ודע אחי, על ידי בקשות ברחמים גדולים, ובקבלת מסירות נפש על עצמו, שיאמר לשם, שמוסר נפשו וכל אשר לו, למיטה לשם, רק שלא יסתפק במונתו ידבר אפילו רגע. וככה יעשה בלי שיעור פעמים, אז בלי ספק יעזרו השם מן השמיים ויתארו מחשבותיו, ויזכה לאמונה שלמה וברורה. אני אגיד לשם, בלי אמונה אין לי חיים, לא רוצה לחיות השם. אם אני כועס על אחי למה הוא גנב את הירושה, ואם אני רב עם השכן למה הוא עשה לי זה, ואם... לא רוצה לחיות, מה אני? לא רוצה לחי בלי אמונה, מה אני צריך? או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום, ויציב ונכון, וקיים וישר, ונאמן ואהוב, וחביב ונחמד, ונעים ונורא, ואדיר ומתוקן, ומקובל וטוב ויפה, הדבר הזה אין עולם ועין. קובל עלינו הכל, השם, הכל יפה. קובל עלינו הכל. אומר המגיד מקוזניץ, אם אדם מסור נפש של האמונה, לא רוצה לחיות בלי אמונה. לא רוצה לחיות, השם. אתה לא נותן לי אמונה, השם, אתה לא נותן אמונה. תן לי אמונה להאמין שזה הכל אתה, השם. הוא אומר, ויעשה את זה במסירות נפש, ויבשור מיטה להשם, ולא רוצה להסתפק באמונה, לא רוצה להסתפק, זה השם? זה לא השם. היש השם בקרבנו? זה הקדוש ברוך הוא עשה לי. לא, זה לא הקדוש ברוך הוא, זה אשתי. לא, זה לא אשתי. זה הראש כולל עשה לי. לא, זה לא, זה השומר בחניה עשה לי. לא, זה לא השומר, זה השם. אם אני מסתפק בזה השם, לא רוצה לחיות. שימסור עצמו למיטה מהשם, לשם ולהסתפק באמונתו יתברך. אתה ככה תבוא אליי עם בקשה כזאת, זה מעיד על הכנות שלך. תראה מה איזה אמונה אני אתן לך. והאמין בשם וחשבי עלו צדקה. תלך את זה כמו צדקה, אני אתן לך את האמון. בא השם הוא השם. מי מקבל עליו להתפלל השם על האמונה? רק להתפלל. פלל השם, תן לי רק אמונה, רק אמונה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.